אוקיי, עכשיו אני הולכת לצאת סתם מהאח גדול בדמות בתוקה בוקה. אני הולכת את זה, נעשה שזה יהיה כמה שיותר, כאילו, כמה שפחות זמן. כי אני רוצה שהסרטון יהיה קצת קצר. כדי שלא ישעמם אתכם. אז בואו נעשה את סתם. אוקיי, נעשה את בגודל הגדול, כמו של כאילו, שתהיה חמודה. אוקיי, ככה מושלם. שיער, אני חושבת שאני יודעת מה אני אסיר כבר בשיער. צריך שיער ארוך, ממש ארוך. כאילו סתיו יש ממש, כאילו, שיער ארוך. רגע, נראה לי כזה יהיה טוב אני חושבת. לונדינית. כזה נראה לי. או כזה, כן. בול. ונעשה לה כזה שאלה עם איילינר כזה. אף קטנצ'יק חמוצ'יק. אוקיי, גבות, אני אעשה לה את הגבות הכי יפות שאני יכולה לעשות לה. כזה נראה לי טוב. זה הגבות שאני... באיזה עונה של הגבות? סליחה. לא יודעת. נעשה הגבות כאלה. נעשה כזה. כאילו כי מושלמת. זה מושלמת. סתם מהאח הגדול, אני ממש מבואסת שלא זכתה. כל כך רציתי שתזכה המושלמת הזאתי. הכי מגיע לה לזכות. לא זכתה. שתשתתף בעונה הבאה. וואי, תשכשו. וואי, זה הכי קרוב שנתתי. בואו נחפש עוד. אני אומרת. או שגם זה יפה, כי יש לו חליפה, משהו דומה לזה. אז נראה לי שנשים לה רגע, בואו נראה אם אני פה נשים לה שיכולה להתאים לזאת, לא, זה יותר מדי ילדותי, אני חושבת. בואו נחפש עוד, אולי יש פה משהו, כל משהו ברות שאני אראה אני אעצור. לא מוצאת פה. מה זה? ביזיון. אין פה דברים יפים בשביל סתיו. וואי, אם תקבוקה היה בישראל, אז בטח היו עושים כזה, לא יודעת, גרסה של האח הגדול. אולי. עכשיו מחפשת. ולא מצאתי. בואו נחפש לסתיו פפיון, כמו שהיא שמה. שם פפיון ורוד. נחפש לה. וואו, כזה. מושלם. היא עונדת פפיון. היא תביא איתה מיליון. לא עשתה את זה. אבל לא נורא. משקפיים ועודות. אוקיי, בואו נשים לזה משהו נראה לי. תשמאלה. או שיעור את העיניים קצת. כן, נפלא. אוקיי. אני סיימתי לעצב את סטאוש. איך יצא ערוץ עם עוד דמות מהאח הגדול?